בוקר אור, הישר מפריז, הנה מאמה. ועכשיו, אנחנו במלון רוצים לראות איזה יפה. תראו איזה מושלם. כמו שאתם רואים את העובדות, אני אעשה לכם ככה סיור בבית המלון. בבית מלון, בבית המלון שלנו. אמא, לאן הולכים? זה כאילו, זה ארמון של המלך, שיש לו מלא מלא אורחים. יש לו אירוע. אתמול היה פה בר מצווה. זה יפה. הפעם אני הולכת לעשות לכם באמת המון דברים שקשורים גם לאיפור וגם האופנה. השנה אתם הולכים בצד עוד יותר חזק של האופנה. כי אני חושבת שמה שמיוחד בי, וזו גם הסיבה שזכיתי כבלוגרית השנה, זה בגלל השילוב שלי בין איפור לבין אופנה. ואני חושבת שזה מה שמייחד אותי משאר הבלוגריות, כי רוב הבלוגריות מתמקדות או באיפור או באופנה, ואני יודעת לשלב ביניהם ולעשות את האיזון ביניהם. אני חושבת שזה מה שמיוחד בי. כמו שאתה אימא? כן, הפך הרבה דברים מיוחדים, זה חד מהראש. שימו, תמשיכי. הפעם, שימו לב, אני נעליים. של מי? של גברת מירי כהן. ממתי? וואו, אני אומרת לכל האימהות וכל הילדות לא לזרוק דברים. אל תזרוק, זה וינטג. וינטג. הסיור במה שיש פה, כי אני רוצה קורסון, צריך פתיק כזה. טיים. יו יו יו, די זה. אני מצטער, אבל הדיאטה שלי ברגע זה נהרסה. ותראו, אוקיי, אני כאן בצד, אמא ואבא מדברים פייסטיים. סליחה אמא, מה את עושה? מה פה, החיים זה לי? תגיד שלום אבא, אבא בוולוג. אנחנו ברוחת בוקר. וולוג, שאני כאן במלון. רצינו לעשות טיול באוטובוס, אבל זה מלא מלא זמן, זה 7 שעות וקצת פחות. אז אנחנו נלך, אנחנו עכשיו רוצות ללכת יותר נכון למגדל האייפל ולעשות שם כמה תמונות, זה ותראו איזה תיקון שלם יש לי של מדוזה, ויש לי את הנעליים האלה, ואמרתי לכם, הם של אמא מפעם. אמא, תודה לך שאת שומרת בגדים יפים. אני גם אשמור את כל הבגדים שלי, אני אשמור לבנות שלי. הלוואי שיהיו לי בנות ולא רק בת אחת כמו אצלך. טל, זה כיף בנות? שתי בנות? מושלם, מושלם, אתם לא מבינים, אין כמו בנות, למרות שהבן המועדף על הזקה, אין לבנות. יודתה כאן, בלוג יודתה, קייל זה הילד המועדף. קייל, הוא הכי קטן, כפרה עליו. אמא, תתוודי. ליאן זה הילד המועדף. נו, תגידי. לא, אין כזה דבר ילד מועדף. יש כזה דבר שדואגים לילד אחד, יותר מדי. אבל אני אבחתי תאונה דרכים אצלי בבלי. לא, הוא לא קטן דווקא, אצלי בן 20. אה, צריך. אני כל היום עם אלין, והיא אומרת שליאן הוא המעדף, אז לא. התקשר עם הילשן. אני דואגת לו יותר כי הוא... הוא זה, כי הוא זה. הוא לא אוכל. אני טורפת עליו. זה. אני אוהבת את כולם אותו דבר. טורפת אותי? את כולם. אם אתה נצ'יקה והם ירוח רודם, לא עובר. אבל רודם, תראי לנו. אני אף פעם, אני בלי רודם. Mais de souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Bonjour Paris! תראו את המגדל אייפל, מושלם, פשוט מושלם. אחד מהנופים הכי מהממים שיצא לי לראות, זה כל כך גבוה, זה פשוט מהמם, ואני כאן עם אמא. בוא נעשה רגע שנזכור אותו לתמיד. נשיקה לצד האייפל, 3-4. את אהבת אותי? את האימא הכי טובה בכל העולם. שימו לב, אוקיי, בוא נעשה דבר כזה, אימא. את האימא הכי טובה בעולם, את החברה הכי טובה בעולם, את האחות הכי טובה בעולם, את הסוכנת הכי טובה בעולם, את הצלמת הכי טובה בעולם, את היחצנית הכי טובה בעולם. אני מספיקה כאן, בואי, כביש. כביש. היא נלחצת.
אז אמא, אני אוהבת אותך מלא. ואולי אני לא אומרת את זה הרבה, אבל את אמא הכי טובה שיש. אבל את אומרת כל הזמן. אז לצד האייפל. וואו. והשני יהיה בנות 80 נראה את הוולוג הזה. עזרת השם, כשאני יהיה בנות 80 נבוא לכאן, אני נראה את ביחד. מסתבר שהמלון שלנו נמצא על האופרה ולא על השאנזליזה, ועכשיו הגענו לשאנזליזה, פשוט מהמם פה, אנחנו לא מבינים איזה יפה פה. אני נדהמת מהנוף כל פעם מחדש. את האמת אבל מאוד מאוד מזכיר לי את מילאנו, אבל יש כאן וייב קצת אחר, קצת יותר מנומס כזה. הרגשתי את זה ממש בארוחת בוקר. אוקיי, מפחיד עם הרי. טוב, אז אנחנו כאן בגוצ'י, אני קונה סניקרס והכל כאן ורוד, החדר בצבע ורוד, ואני רוצה, אמא, אני רוצה סטודיו כזה לבגדים עכשיו. Thank you. לגוצ'י מפנקים. סלו. טעים, רק תלקחי, קים, רוצה? לא. היינו בחנות של גוצ'י מעל 3 שעות, אוקיי? ובזמן הזה, בלי ידיעתנו, סגרו את הרחוב, את כל הרחובות בעיר. למה? כי הנשיא מגיע והכל סגור ואנחנו רוצות להגיע למלון ואין מוניות, אין שום דבר פה. צריך ללכת ברגל וזה מיליון שנה. אבל בואו ננסה. אנחנו הולכות בחפשת כל מקום שיש מכוניות. תראו הכל משטרות. בואו, אני אראה לכם. הכל משטרות והכל ריק. טוב, אז החליפו לנו חדר. החדר משודרג יותר ויפה יותר. וכפי שאתם רואים, החלפתי בגדים, ומה שלבשתי היום בבוקר, השלמות של הנקודות, אדם המדהים, המעצב של וייב. מה היום? מה? ואנחנו החלפתי בגדים כי אנחנו עכשיו הולכות לארוחה, וכשפוקח פה בטירוף, תאמן שהיום בשאנזליזה הלכנו פשוט מלא, כי סגרו בגלל הנשיא. נשיא צרפת. קומת חמסה. איזה קומה אנחנו עם החמסה. בואו נחשב יחד לצלם אותי, בגלל זה הם גם כפכפים. כי לצלם אותי. כפכפים עם גרביים. כפכפים עם גרביים, זה הסטייל החדש. במיוחד כשצלמת אותי ואת צריכה מזוויות, איזה זוויות. צריכה לעלות על הריב, לשבת על הרצפה. וזה הלוק השני. השלישי, איזה שני. השלישי כבר, השלישי. אוקיי, לפני שזה עומד להיגמר, אני אסיים את היום שלי בזה שקנינו מלא מקרונים טעימים והיינו בארוחת ערב, אני פשוט מפוצצת. אני אוהבת אתכם עד השמיים ובחזרה, ונתראה ביום הבא. שזה מחר כביכול, אז ביי יוש. פריז, אני אוהבת אותך.